מה שמור אמר, זוכרת? לא, מה? נו, זה עם הזה ו... אה, כן, כן. את רוצה אותו? לא, לא. קחי. אם את רוצה אותו זה בסדר. בטוחה? כן, זה מגיע לך. באמת למה? על זה שאת חברה מקסימה. לא. מה? את לא הולכת לאכול את זה, נכון? כן, אני כן. מה יש לך? הרי ברור שלי זה מגיע יותר. מה? יש לי מלא סיבות. כמו? נגיד, אני הצבעתי לאובמה? או נגיד, זה שאני נותנת לך כל מה שיש לי. כמו מה? כמו החולצה שעלייך למשל? או תקריא דני מכיתה ה', זוכרת? לא רצינית עכשיו. אני לגמרי רצינית, ואני עדיין כועסת. אוי, תתבגרי כבר.